אז מה, נוסעים לתימן, אה? yo ain't gonna lie. I ain't gonna lie. רגע, חכו שנייה, מה זה פקומטה שלי? נראה שכתי מהתרגת. Oh hell no. שמע יאב, אני שם עליך 1000 זין, יא חוש שרמוטה, שאני לא אקשר אותך בפרדס עם הסוס. אתה יכול לסתום כבר את הפה המסריח שלך, דומה למרקב. יאב, מתי תפסיק לקנות נעליים בשוק הפשפשים? וואי. תשמע אלי, אתה חתיכת טייטר, אחי, חתיכת טייטר, זה מה שאתה. שומעים רגע? הבאתי רכב חדש, משהו בן זונה. כמה עליי, אחוש שרמוטה? יקר, אני לא אוהב להגיד מספרים. מה אומר, יאיו? יאיו! טסים לחול. אין לי כוח אפילו להגיב חיה בן זונה מטומטם. שומע? אתה בכלל לא בצה"ל. שהיא פקומטה שלי. דיילת, יש לך במקרה שוקולדות? תיזק שטל, אמך אסמק, מה אתה עושה בושות, יא ככה וככה? מה יש לכם? יכולי אבולה, תפסיקו להגיב. יאב, תפסיק גם גם כבר, יא אחוש שרמוטה. יכול להבול לזה. כאילו אתה יושב בחדר שלך, אחד הנחושים בגלקסיה יושב מול המסך, אתה אומר וואי, מתי יאב יעשה טעות? תראה את המטומטם הזה, הוא רוצה לקשור אותו לסוס. במקום הנכון, אחי. שתוק כבר, כמה בן אדם יכול לזיין את הסרט? רגע, נראה לי נוחתים. Salam Sujatra, a very good evening, ladies and gentlemen. תגידו לי, באיזה שפה הוא מדבר?